אני חושב שהדבר המשמעותי שקורה פה בשני העשורים האחרונים הוא שהשנאה הפכה לנורמה, היא הפכה למקובלת. הקיצוניות היא נורמטיבית. תנסו לחשוב על זה. אנשים יכלו להגיד דברים ששנאה או גזענות היא חלק מהם גם לפני 30 שנה, אבל הם היו נענשים. אני חושב שבשני העשורים האחרונים היא חלק מהחיים שלנו והיא חלק מהנורמה, ופה חברה נכנסת לאזור הסכנה. ברוכים הבאים למרקרים, פודקאסט סוף השבוע של דה מרקר. ההזדמנות שלכם לקחת פסק זמן ממחזור החדשות היומיומי ולצלול איתנו לאירועים, לאנשים, ובעיקר לארנות מאחורי החדשות. כאן באופן איתכם כבני שבוע, ענת ג'ורג'י וגיא רולניק. שמענו בפתיח את פרופסור ערן הלפרין, חוקר ומרצה במחלקה לפסיכולוגיה באוניברסיטה העברית בירושלים, ומייסד מרכז אקורד לפסיכולוגיה חברתית ושינוי חברתי. שלום ענת. שלום גיא. שבת אלינו. שבתי, מחופשה קצרה, אך מהנה. אז איפה היית בחופש? בכל מיני מקומות, בעיקר ניסיתי להתנתק ולהירגע בים ובהצגות. אבל בסופו של דבר התעדכנתי ושמעתי מה קרה, ואני רוצה להגיד לך איזושהי תובנה קטנה שעלתה לי, שהממשלה הזאת עוברים בדברים שאין שום סיכוי שהם היו מצליחים לעבור בממשלת השינוי, כמו למשל גיוס חרדים. או כמו זה שהאמריקאים מקדמים הקמה של מדינה פלסטינית. בסופו של דבר, ממשלת ימין על מלא יכולה להביא לפה הרבה מאוד דברים שהממשלות אחרות לא יצטרכו להביא. זה נכון, כי הביאו פה, הממשלה הזאת הביאה את הדברים לקצה, שהיא שאילצה למשל את בג"ץ להתערב, אחרי שמגלגלים את התפוח אדמה הזה, יש להגיד נכון. שבע שנים שהם מגלגלים את זה בבג"ץ או משהו כזה, והם מגלגלים את זה בעצם מקומה. מדינה, וכנ"ל לגבי מדינה פלסטינית, התעלמנו מהדבר הזה וזרקנו אותו לצד בערך מאז נאום בר אילן ב-2009 של נתניהו. והיא לא נופלת על שום דבר. זאת אומרת שבשנים קודמות, או בממשלות קודמות, על כל רבע דבר ממה שקורה היום, הממשלה כבר הייתה נופלת עשר פעמים. טוב, קודם כל, אל תיקחי מאיתנו את התקווה שהיא תיפול בשבועות הקרובים, בגלל שאם היא לא תיפול, ואנחנו נצא, אם הכנסת תתפזר פה... כשהממשלה עדיין עומדת על כנה לא בחודשים הקרובים עד סיום מושב הקיץ, אז אם המצב הביטחוני יכול מאוד להידרדר. וזה נכון, הסיבה שכרגע הממשלה לא נופלת הוא בגלל שכל השותפים בממשלה מסתכלים על הסקרים והם רואים שאם כרגע יש בחירות... אז הם הולכים להפסיד ו... בגדול, והם יכולים פה אה, לחלוב את קופת המדינה ולקבל דברים שהם מעולם לא קיבלו, האם יהיה ערך התקציבים שהצליחו ל... להוציא, ואני מאוד מקווה שהם מתחילים להגיע לאיזה פינה שתאלץ אותם בכל זאת, למרות שהם רואים את הסקרים, לפרק את הממשלה, אבל להגיד שזה כרגע בקלפים זה... זה מוקדם. זה לא נראה ככה, אבל בזמן שאני ניסיתי להירגע, אתה עשית בלאגן בכנסת, גיא. כך דווח לי? כך דווח לך. כן, הייתי השבוע בכנסת, בוועדת כספים. המון זמן לא הייתי בוועדת כספים. פעם אחרונה שהייתי בכנסת זה היה במרץ שנה שעברה. באותו לילה שבקריאה הראשונה שעברו חוקי ההפיכה המשטרית. ואתה צילמת אותם. נכון, אני צילמתי את הרגעים האלה המזעזעים, שבהם רואים את אנשי האופוזיציה מתחבקים עם החבורה שמובילה את הדבר הזה. ראיתי שם בכירים ביש עתיד, עושים דחקות ומתחבקים עם קרעי וחבורתו באותו לילה שהתחילו לפרק פה את הדמוקרטיה. ושנה שעברה יצאתי, במרץ שנה שעברה, יצאתי מהמליאה באותו לילה. פעם אני הייתי, לפני המון המון שנים, אני הייתי מסתובב הרבה בכנסת כעיתונאי, אני הפסקתי. וכשאני ראיתי את סוג האנשים שמסתובבים בכנסת, ובעיקר את סוג הפמליות שסביבם, נהיה לי ממש רע. וזה הכניס אותי ממש למצב רוח מאוד uh, גרוע. אתמול uh, הייתי מאוד ממוקד בוועדת כספים uh, בנושא ספציפי שאני עושה עליו uh, בימים אל uh, סרט לתאגיד השידור הציבורי. סדרה של uh, סרטים, ובאמת uh, ישבתי בוועדה, והיה שם דיון uh, ראשון בשערורייה uh, כלכלית שמתרחשת בחודשים האחרונים, והרגע המדהים ביותר בוועדה היה... שיושב יוידון יושב ראש ועדת הכספים, אדם מאוד מתוחכם ורציני בשם משה גפני, מגיע הנושא הכלכלי הזה לדיון בוועדה, שערורייה כלכלית גדולה, נפתח הדיון, והוא שואל את חברי הכנסת שיזמו את הדיון, על מה אנחנו מדברים, והם אומרים לו על מה, מה מדובר, ובכמה כסף מדובר, והוא היה בשוק, הוא לא ידע על זה. הוא לא הכיר את זה. והסיטואציה שבה יושב ראש... ואגב, אפשר להגיד, טוב, יושב ראש ועדת כספים, חרדים, דגל התורה, לא. אנחנו נמצאים במצב שכיוון שאנחנו בעולם שמוצף בג'אנק, בזבל ובאירועים דרמטיים ובטירופים כל הזמן, שמתחת לרדאר מתרחשות פה בישראל, בכל התחומים, בתחום הכלכלי, בתחום הפוליטי, בתחום החברתי, מתרחשים דברים לפעמים מזעזעים, והם פשוט לא שמים אל לב אליהם. אז מה עשית, השתתפתי בדיון כי רציתי לראות uh, מה קורה שם, אבל uh, ניצלתי את, ה, את הדיון לדבר שאני בדרך כלל לא עושה, לפי דעתי מעולם לא עשיתי כמעט, uh, וביקשתי מהיושב-ראש זכות דיבור, <laughs> דבר שאני בדרך כלל לא עושה. קיבלת? Uh, קיבלתי, כן. תודה רבה לך, מר גפני. קיבלתי את זכות הדיבור ושאלתי את הנוכחים, את הנציגים של הממשלה שם uh, כמה שאלות. Uh, כולם יוכלו לראות את זה בסרט עוד שלושה שבועות בכאן ערוץ uh, 11, תאגיד השידור הציבורי. אבל בפרק הזה אנחנו הולכים לדבר על נושא שכולם uh, מכירים אותו, זה השנאה. Uh, למרות שאם uh, תשאל כל אחד באופן אישי את מי הוא שונא, הוא יגיד לך, אני לא שונא אף אחד. זה לא מדעי, זה איזושהי תחושה. Uh, אנחנו ננסה להבין uh, יחד עם uh, פרופ' ערן אלפרין את מקורות השנאה ואת ההשלכות ההרסניות שעלולות להיות לה על החברה הישראלית ועל העתיד שלנו פה. פרסומת אחת ומיד מתחילים. שלום, כאן דרור גלוברמן. הפריצה הגדולה של הבינה המלאכותית עשתה להרבה אנשים את החיים קלים יותר. יש לי חברים שהיא אפילו עושה עבורם חלק גדול מעבודה. אצלי זה ההפך. ככה זה כשמעבירים הרצאות על בינה מלאכותית. עוד לא הספקת לסיים את ההרצאה? האלגוריתם ביצע עוד קפיצת מדרגה והמצגת כבר לא מעודכנת. אז איך אפשר בכלל ללמוד וללמד בינה מלאכותית כשהכול משתנה כל כך מהר? עכשיו אפשר, עם התואר השני במערכות תבוניות של אפקה, המכללה האקדמית להנדסה בתל אביב, עם הסילבוס שמתעדכן כל הזמן כדי לענות לצורכי התעשייה. ההרשמה בעיצומה, נצלו את ההזדמנות וירשמו עכשיו. לפרטים, חפשו בגוגל, ההבדל הוא אפקה. שלום למחבר הספר, עזרת שוליים, ערן אלפרין. אהלן, ענת. אהלן, גיא. אז ערן, אתה כותב לא מעט על השנאה כבר הרבה מאוד שנים, ועכשיו הוצאת את הספר, ובהקדמה כתבת כך: השנאה הפנימית מפרקת את החברה הישראלית, מונעת ממנה התמודדות עמוקה ורצינית עם האתגרים שלה, ועושה אותה חשופה יותר לפגיעה מבפנים ומבחוץ. ולפני שבכלל נצלול לכל העניין הזה של השנאה, אני רוצה לשאול אותך, למה לחקור דווקא שנאה? אני יכולה להציע לך קשת רחבה של תחושות ורגשות שמעוררים אותנו לפעולה, גורמים לנו נזק, כמו קנאה, זעם, עצב, אדישות. למה דווקא שנאה? טוב, אז קודם כל אני אגיד שבמעבדה שלי באוניברסיטה העברית חוקרים את כל קשת הרגשות שהגדרת כרגע. ויש לנו פרויקטים שעובדים עם תקווה, ויש פרויקטים שעובדים עם אמפתיה, ואנחנו עובדים עם לא מעט רגשות, גם רגשות שהם יותר קונסטרוקטיביים, והם יכולים לקדם חברות למקומות מאוד חיוביים. Uh, אני חושב שכשהתחלתי לחקור את מה שאני קורא לו, ת, ת, להם תהליכי הפירוק של החברה הישראלית, חשבתי שחלק מאוד משמעותי בתוך האירוע הזה זה תהליכים של הקצנה, של לגיטימציה ונרמול של uh, רגשות מאוד מאוד קיצוניים, ואני חושב ששנאה תופסת את הדבר הזה uh, בצורה הכי מזוקקת שאני יכול לחשוב עליה. אתה אומר שבעצם שנאה היא רק הרסנית, זאת, זאת התזה שלך. שבניגוד לרגשות אחרים שאולי אפשר להבין אותם או להיבנות מהם, שנאה היא רק הורסת. כן, אז אני נותן גם בספר איזה, לדעתי שלושה עמודים שאומרים במה שנאה טובה. זאת אומרת, אני מאמין שכל רגע שבני אדם חווים, כנראה יש לו גם איזושהי פונקציה. הוא שפרציה. משרת הוא משהו. הוא משרת משהו. אז יש לשנאה גם אלמנטים, בשוליים של השוליים יש לה גם אלמנטים שהם יותר חיובים. בסופו של דבר, אני אגיד... שנאה לאחר, לקבוצה אחרת, מאוד מחזקת את הלכידות הפנימית של קבוצות. נכון, שאנחנו נגד ההם. אנחנו נגד ההם, אנחנו המוסריים, הטובים, זה נותן לנו איזו תחושה של משמעות, שכן יש לה פונקציה בהקשר הקבוצתי, אבל אני חושב שמעל 90% ממה ששנאה עושה, קשורים לתהליכי פירוק. יש רק עוד משהו של שנאה אולי, שאותו גם צריך לקחת בחשבון. שהיא לא תמיד מנותקת מהאירועים. למשל, אחרי ה-7 באוקטובר אפשר היה להבין את גלי השנאה שהיו למחבלי החמאס. לגמרי. ואני חושב שיש סיטואציות מאוד מאוד מסוימות ומאוד נדירות, נגיד, שהשנאה, את אומרת, היא לא מנותקת מהאירועים, אני אגיד, היא מותאמת. היא, היא, היא מותאמת לאירועים, היא, היא מייצרת... היא שואבת לגיטימציה מאירועים אמיתיים שהתרחשו. היא גם שואבת לגיטימציה מאירועים אמיתיים, והיא גם מייצרת, בסוף כל רגש מייצר תגובה. תגובה מסוימת. יש לנו תגובות לפחד ותגובות לכעס, ויש תגובות לשנאה. ויש אירועים מאוד מאוד נדירים, שבהם אנחנו צריכים את השנאה, כי היא בעצם מייצרת עבורנו את התגובה, שהתגובה המותאמת ביותר לסיטואציה. אני חושב שזה גם באירוע האחרון, בסופו של דבר, מה שראינו זה תגובה אובר מוכללת. שאין בלתי מעורבים. כן, אין בלתי מעורבים, אין חפים מפשע בעזה, כל הפלסטינים אותו דבר, כל הערבים אותו דבר, כולם תומכי חמאס. אז בסופו של דבר, גם אם השנאה מוצדקת כלפי קבוצה מאוד ספציפית, שהתגובה שמייצרת שנאה היא רלוונטית לקבוצה הזאת, היא בטח לא uh, מוצדקת ברמה הרחבה יותר. רן, בוא תגדיר לנו מה זה שנאה ועל איזה צרכים uh, אבולוציונים יונה. אז אני אגיד ששנאה ברמה הכי בסיסית זה רגש שהוא תגובה או לאירוע או לסדרה של אירועים שפוגעים בי או בקבוצה שלי בצורה מאוד משמעותית, אבל הדבר שמייחד את השנאה הוא שכשאנשים שונאים, הם אומרים, האחר, הוא פגע בי, או הוא עושה לי את הדברים האלה, הוא אומר את הדברים האלה, לא בגלל סיטואציה מסוימת, מצב מסוים, הוא במצוקה, הוא בבעיה, הוא רוצה לעשות... אי אפשר לשנוא אנשים שלא פגעו בך? אתה תמיד תשנא אנשים שפגעו או בך או במשהו שאתה מחשיב או מישהו שאתה מחשיב כמישהו שהוא חשוב לך, הוא חלק מהקבוצה שלך. אבל זה תמיד יהיה קשור באיזושהי צער. אתה, אתה, אתה יכול לשנוא גם אנשים או קבוצות שלא קיימים היום, נכון? שהיו קיימים בהיסטוריה ופגעו אבל במישהו הוא חלק מהקבוצה שלך. אבל הדבר המהותי הוא שבשנאה אנחנו אומרים, הם תמיד, הם פוגעים בי. כי הם כאלה, כי זה במהות שלהם, כי זה בתרבות שלהם, כי זה בגנים שלהם. הם תמיד היו כאלה, הם תמיד יהיו כאלה, הם לעולם, לעולם לא השתנו. ולכן <אח> אין, אין מה לדבר איתם. ולכן אין מה לדבר איתם, אין מה לנהל שיח, אין מה להציע אה, מחוות, אין מה להגיע ל-common ground, כי זה לא משנה. כי כל הרעיון שלנו, תחשבו על דמוקרטיה, כל הרעיון בדמוקרטיה הוא שאנחנו מנסים לייצר איזשהו תהליך דליברטיבי. זאת אומרת, אנחנו מנסים לנהל שיח, לנהל דיון, להציע דברים, לקבל חזרה, כי המחשבה שלנו היא שדרך השיח הזה נגיע להסכמות. הם ישנו את דעתם, הם יזוזו קצת, אנחנו נזוז קצת, ונגיע לאיזה פתרונות ביניים. אם אני אומר, מה שהם עשו, או מה שהם אומרים, זה בגלל המהות שלהם. הם כאלה, אתם יודעים, היו אומרים פעם, ערבים יונקים שנאה מחלב אימם, הערבים אותם ערבים, הים אותו ים. כל אלה זה דוגמאות לזה שאנשים אומרים, זה במהות, הם כאלה. זה מאוד שונה, למשל, מכעס, שאנשים אומרים, אני כועס עלייך, עשית לי משהו לא בסדר, לא צודק, לא הוגן, אבל זה לא כי כזאת, כי עשית משהו כזה, אני אעשה משהו כדי שתתקני אותו, ונתקדם הלאה. ערן, אמרת בפתח דבריך שהתחלת לחקור את השנאה, בגלל ש... ראית שהיא גורם משמעותי בהתפרקות, בהתפוררות, בקרעים בחברה הישראלית. אז בואו נתחיל קודם כל, כל בסיפה. ממתי אתה רואה, ממתי המדענים רואים את החברה הישראלית יותר מקוטבת, יותר שונאת, יותר מפוררת? אני חושב שזה קרה בשני העשורים האחרונים. שנאה הייתה פה גם קודם, אבל... השנאה הייתה פה תמיד. ואדי סאליב, השנאה הייתה פה... אתה יכול ללכת אחורה בזמן ולגלות, השמאלנים שכחו מה זה להיות יהודים. נכון. אז בואו נגיד, שנאה הייתה פה תמיד. הייתה פה שנאה, מזרחים אשכנזים, בטח יהודים וערבים, חרדים וחילונים, ימין ושמאל, אנחנו יכולים לחזור ללא מעט מקומות. אני חושב שהדבר המשמעותי שקורה פה בשני העשורים האחרונים, מהבחינה הזאת, הוא שהשנאה הפכה לנורמה, היא הפכה למקובלת. הקיצוניות היא נורמטיבית. תנסו לחשוב על זה. אנשים יכלו להגיד דברים אה, אה, ש, ש, ששנאה או גזענות היא חלק מהם גם לפני 30 שנה, אבל הם היו נענשים. הם היו נענשים ציבורית, הם היו נענשים חברתית. אנחנו היינו, אנחנו אמרנו, אני אגיד את זה בשפה של הילדים שלי לרגע, אה, שנאה וקיצוניות זה לא סבבה. יש אנשים, יש כאלה, וזה קורה, ויש עימותים, ושנאה נמצאת בכל חברה ובכל מקום. אני חושב שבשני העשורים האחרונים, היא חלק מהחיים שלנו, והיא חלק מהנורמה, וזו, ו, ופה חברה אה, אה, נכנסת לאזור הסכנה. זה תן לנו קצת מספרים, או איזה אינדיקציות לזה שבאמת הפכנו לחברה, החברה הישראלית היא חברה יותר שונאת? אז אני אגיד שאין לי מספרים כרגע מול העיניים פה, אבל אני אגיד כמה דברים שאנחנו רואים בצורה, בצורה מאוד ברורה. קודם כל, כשמסתכלים במבט השוואתי, בינלאומי, אז הרבה פעמים אומרים על החברה הישראלית שמה, אחד הדברים שיפים, אני אומר בציניות, זה שהחברה פה היא מאוד, השנאה פה היא מאוד פלורליסטית. אנחנו שונאים המון קבוצות. זה לא, יש חברות ששונאים, אנחנו רק שחורים, או רק מהגרים. פה שונאים באמת המון קבוצות. יש שנאה גדולה לחרדים, יש שנאה לערבים, יש שנאה לשמאלנים, יש שנאה... אנחנו מאוד מאוד מגוונים מבחינת, מבחינת רמות השנאה שלנו. ואני אומר עוד פעם, אה, אה, אני מסתכל על נורמה חברתית, זאת אומרת, מה אנחנו חושבים, שאחרים שאח, חושבים שהוא לגיטימי, כמו על, כמו על קרחון. זאת אומרת, מה שאנשים מעיזים להגיד מעל לפני המים, אומר המון על מה יש מתחת לפני המים. ישראל מדברים על שנאה על השולחן. תחשבו על הפוליטיקאים שלנו, תחשבו על התקשורת שלנו, תחשבו על מערכת החינוך שלנו. הדברים הם על השולחן, מותר לדבר ככה, מותר להגיד את זה, ואני חושב שפה אנחנו רואים אה, שינוי מאוד מאוד גדול בעשורים האחרונים. אז לפני שנמשיך לדון בזה, גיא ניסה ככה לקחת אותך לרגע שבו החלטת את ה, אה, לחקור את השנאה, ואני באמת רוצה להתמקד רגע בך ובסיפור שלך. אה, אתה בן 49? וואו, נכון. אה... שמע. כבר אצל גברים יותר קל להגיד את זה, <laughs> לא? איך זה <laughs> עובד? <laughs> יש לך שלושה ילדים, ולפני 27 שנים, כשהיית בן 22, נפצעת, היית קצין ועורב גולני, ונפצעת בהתקלות עם החיזבאללה, למעשה כמעט מתת, נכון? היה ממש, היית פצוע מאוד קשה, הרבה מאוד שנים של שיקום, ואז אתה לא יכול להפעיל את הידיים, ואתה מתחיל לחשוב. נכון, אז, אז אני, אני מסמן, אתה יודע, אף פעם אפשר לדעת אם זה באמת אירוע שהוביל, אבל אני מסמן לפחות אצלי בראש את האירוע הזה כאירוע ש, שהוביל אותי למקום הזה. הוא בעיקר הוביל אותי למקום הזה, שוב, זה אירוע, אני, אני אומר הרבה פעמים, הוא, הוא מאוד מאוד משמעותי בשבילי, הוא לא איזה אירוע גבורה דרמטי בתולדות, בתולדות מדינת ישראל, אבל ברמה שלי, אני ממקום שאת יודעת, אני בתוך ה... <אז> הפייפליין הזה של החברה הישראלית, של להיות תנועות נוער, שנות שירות, אחר כך להתגייס לקרבי, לעשות כל הדברים, נגיד את זה בעדינות, בלי הרבה לחשוב. פתאום עובר חוויה שהיא חוויה כל כך כל כך דרמטית, מתאשפז להרבה זמן, פחות או יותר שלוש פלוס שנים בבית לוינשטיין, ובעיקר בעיקר חושב לעצמי כל הזמן, לא יכול להיות. שאנחנו חיים פה בסיטואציה, אתה יודע, היום זה נשמע, היום המצב אין הרבה, <laughs> לא, לא נהיה מי יודע מה יותר טוב, אבל אני אמרתי את זה כבר על זה אתה השתקמת עציני. ואנחנו התנחזרנו. <laughs> <laughs> אבל, אבל אני אומר, אה, לא יכול להיות שאנחנו מקבלים את הסיטואציה הזאת כ... כאילו, זה, זה גזירת גורל. זאת אומרת, אנחנו, אנחנו חיים בחברה שיש בה שנאה כל כך גדולה, אנחנו חיים בחברה ש, שחיה בקונפליקט כל כך, כל כך דרמטי עם השכנים שלנו כל כך הרבה שנים, ואנחנו מקבלים את זה, תחשבו על זה, רובנו נולדים לתוך הדבר הזה, ואומרים, אחלה, זה החיים שלנו. אה, אתם יודעים, מדדי העושר מראים כמה הישראלים מאושרים ומרגישים משמעות גדולה בחיים שלהם. ומצד שני... שונאים ומאושרים. כן, ומצד שני, אנחנו משלמים מחירים באמת כל כך דרמטיים על הדבר הזה. אנחנו חיים בחברה שחלקים כל כך גדולים בהם פוסט-טראומטיים. אנחנו חיים בחברה שחלקים כל כך גדולים בה משדרי, משלמים מחירים סופר סופר משמעותיים על הקונפליקטים שאנחנו חיים בתוכם. אנחנו חיים בחברה שכל פעם שאתה אה, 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 פותח, היום זה אינטרנט או, או סושיאל... מידיה או כל דבר כזה, יש כל כך הרבה זעם, כל כך הרבה עוינות, כל כך הרבה קושי, ואני חשבתי כבר אז שאי אפשר לקבל את זה כאילו, זהו, זהו, ככה אנחנו צריכים לחיות, זאת הדרך היחידה לחיות, וחשבתי שצריך לנסות דברים אחרים. לא מאוד הצלחתי מהאזנה, דרך אגב, בוא נגיד, אה, עברו 27 שנה, מצבנו לא השתפר מי יודע מה, אבל אני מתעסק בזה. לא, לא נראה לי שני. שזה בגללך. לא? לא, לא, אני לא אני לקחת אני... אחריות לא, על לא, זה? לא, ב... לא, לא חושבת. כן. ערן, אז בוא נצלול קצת פנימה לתוך השנאה הישראלית. אנחנו לא היחידים ששונאים, אז בוא נדבר קצת ספציפית מה ייחודי בשנאה כאן ב בישראל, איך היא התפתחה לאורך השנים, מה הסיבות ההיסטוריות לה, התרבותיות לה, ומי הם אלה שמנצלים את זה, דוחפים את זה ומקדמים את זה. טוב, אז אני חושב שפה, בנקודה הזאת, אני חושב שהספר, שוב, באופן לא אובייקטיבי אני אגיד, אני מנסה להציג בו תזה שהיא קצת, אולי, אולי קצת שונה ממה שאנחנו, מהאופן שבו אנחנו מדברים על, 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 על הסיפור הזה בדרך כלל. ואני מציג בעצם ניתוח שחלק גדול ממנו הוא ניתוח מתוך הדיסציפלינה שאני מגיע ממנה, מתוך פסיכולוגיה חברתית. שבעצם אומר, בכל חברה ברחבי העולם פועלים שני כוחות. יש כוח אחד שהוא כוח יותר, בואו נקרא לו הכוח היותר טבעי, שפועל בכל מקום, שהוא כוח שלוקח בני אדם, באשר הם בני אדם, אל עבר השבטיות, אל עבר ההתכנסות, אל עבר ה... להציב גבולות אל מול האחרים, להדיר את האחרים, להגיד, אנחנו יותר טובים, ובסופו של דבר הוא מוביל אותנו לשנאה. אני בעצם טוען בספר שאנשים שחיים בקבוצות, בקבוצות חברתיות, אם אנחנו לא מווסתים את התחושות שלהם, את התפיסות שלהם, הם כל הזמן ילכו לכיוון של הקצנה. ומה שקורה בחברות דמוקרטיות, באופן כללי ברחבי העולם, זה שאל מול הווקטור הזה, שלוקח אותנו כל הזמן לכיוון של ההקצנה, פועל וקטור אחר, שהוא הוקטור שבעצם, בו החברה מלמעלה אומרת, זה נכון שיש לכם את הדחף הזה להתכנס, לשנוא, לשבטיות, אבל אנחנו רוצים שתחיו פה באופן, תקראו לזה דמוקרטי, שוויוני, סובלני, ולכן אנחנו מעבירים כל הזמן סיגנלים. אנחנו מעבירים נורמות שהן נורמות שפועלות אל מול הדחף הזה. דרך מערכת החינוך, דרך המנהיגות החברתית והפוליטית שלנו, דרך התקשורת, דרך השחקנים שיכולים להעביר לציבור את האותות האלה שאומרים, מה מצופה מכם, מה ראוי, מה כדאי לעשות. ופה חברות נבדלות. זאת אומרת, אם הוקטור הזה שלוקח לשבטיות ולהקצנה קיים בכל, בכל חברה ברחבי העולם, חברות נבדלות בסופו של דבר בכוח של המנגנונים הנורמטיביים, המנגנונים המווסתים. והטיעון שלי באזהרת שוליים בספר אומר, מדינת ישראל בשני העשורים האחרונים נטשה את המנגנונים המווסתים. היא לא קיימת שם, בכלל. היא לא החלישה אותם, הם לא מותנו, הם לא קיימים. ואני אתן דוגמאות, אם תרצו, אני יכול... אני יכול כן, תן משהו. לנו דוגמאות. אז אני, אני אתן שתיים, שלוש דוגמאות מאוד מאוד, מאוד ברורות. אחת, מערכת החינוך. בעיניי זאת הדוגמה הכי הכי ברורה. מערכת החינוך, חוק חינוך ממלכתי בישראל אומר שתפקיד מערכת החינוך לחנך להפחתה של גזענות, צנעה ולקדם שוויון. חוק חינוך ממלכתי בישראל. מערכת החינוך בישראל בשני העשורים האחרונים נטשה את המגרש. פשוט אין לדבר היום בישראל על חינוך לדמוקרטיה או על חינוך להפחתת גזענות ושנאה, זה פוליטי. ואם זה פוליטי, אסור לגעת בזה. לדבר על זהות יהודית ועל, וכו' וכו', זה לא פוליטי, זה מיינסטרים, זה קונצנזוס. אז המערכת שהתפקיד הכי, או אחד התפקידים המשמעותיים שלה, הוא להעביר את הסיגנל הנורמטיבי הזה שאומר לאנשים, יש לכם את הדחף הזה, אבל זה לא ראוי. בחברה דמוקרטית אנחנו רוצים לחיות אחרת. ויתרה, היא עזבה, היא נטשה את המגרש. ואתה מתייחס גם לתפקיד של התקשורת. ואני מתייחס לתפקיד של התקשורת, ואני נותן דוגמאות אה, אה, מאוד מאוד ברורות <תן בספר. לנו, אבל, תן לנו, תן לנו. אבל... גיא, <laughs> גיא <laughs> נדלק, <laughs> <laughs> כן. אז, אז קודם כל צריך להגיד, התקשורת, אני, אני מבין, גם כשאני מדבר על תקשורת וגם על פוליטיקאים, קודם כל אני מבין את האינטרס. זה לא, אני לא מנותק, זאת אומרת, סוף אקדמיה, היא קצת מנותק, אבל לא מנותק עד הסוף. אני מבין למה לתקשורת יש אינטרס כלכלי להביא את בן גביר למה אתה מוכן להכיל את זה? לא אמרתי שאני מוכן להכיל, אמרתי שאני מבין. זה הבדל גדול. אם הוא השר לביטחון לאומי, אם הוא הוכשר כשר לביטחון לאומי, עדיין אתה חושב שלא צריך להביא אותו לאותו. בהחלט. אני חושב שאם אנחנו חושבים שהאיש הזה חותר תחת מדינת ישראל ויביא לסופה ולקלייתה, אנחנו צריכים למדר אותו למקסימום. כן, התשובה היא כן. אנחנו לא צריכים להזמין את האיש הזה לאולפן. אז א', אני מסכים ברמה העקרונית, ואני גם כותב את זה בספר. התקשורת יש לה תפקיד בלשדר לציבור מה ראוי לא ראוי להזמין את בן גביר, אה, אה, אתם יודעים, בטבלאות האלה של מספר ההופעות בתקשורת, גם כשהוא לא היה שר לביטחון פנים, הוא היה ברמה של מועמדים לראשות ממשלה ברמת ההזמנות שלו לתקשורת. אבל בואו נגיד, בואו נגיד שאנחנו לא בעמדה של גיא, והזמנתם אה, אה, אנשים כאלה לאולפן. אז עדיין אני חושב שהתקשורת יכולה לעשות עבודה הרבה יותר משמעותית בלהעביר סיגנלים אחרים. אני שתי דוגמאות שבעיניי הן מאוד בולטות, אבל הן באמת רק דוגמאות. אם כבר דיברנו על בן גביר, דוג בן גביר באולפן של חדשות 12 מול יונית לוי שם על השולחן אמירה גזענית במהותה הזכות שלי, של אשתי, של הילדים שלי להסתובב בכבישי יהודה ושומרון יותר חשוב מזכות התנועה של הערבים סליחה מוחמד אבל זו המציאות, זו האמת אני לא אגיד אין לי תלונות אליו אבל הוא לא הטרגט של מה שאני רוצה לדבר עליו הרעיון נמשך הוא לא, הוא לא, הוא לא נעצר התפקיד יונית לוי היא סמן היא סמן לציבור מהו המיינסטרים הישראלי. תאהבו, לא תאהבו, נכון, לא נכון, היא מדורת השבט לצורך העניין. מדורת השבט, אם היא נותנת לאמירה גזענית כזאת לחלוף ולעבור באולפן, בלי שהיא עוצרת ואומרת, סליחה, השר לביטחון פנים, אתה האורח שלנו באולפן, אצלנו באולפן לא יאמרו אמירות כאלה. לא יאמרו אמירות כאלה. וזה היה יכול לסמן לציבור ש... לא ראוי לדבר בצורה הזאת. דוגמה, דוגמה אחת, עכשיו אפשר להתווכח. למרות להתבטח? שקמה מהומה אחרי התוכנית, זה לא עבר לא בשקט. אוש, לא הושעתה, לא התנצלה, אה, לא נעשה שום דבר בהקשורת. אני יודע שזה קשה, אני יודע שיש פיגורה מאוד ברשתות גדולה. מה זה קמה מהומה? הרשתות החברתיות, 아, שזה נורא ואיום, ושהוא גזען. כלומר, ברשתות החברתיות רק האיצו את זה, וגרמו לנרמל את זה עוד יותר. כמה okay. okay. מהומה בבועה, okay. אבל הציבור הכללי קיבל מסר שאומר, לגיטימי. זה סבבה. אני אתן עוד דוגמה. קלמן ליבסקי מראיין בתוכנית הבוקר אחרי אירוע אלימות בחברה הבדואית, מראיין מרואיין בדואי, ואומר לו במילים האלה... בואו נשמע. אלוהים אמרת המצווה הראשונה, אל תרצח לא סתם. הוא יודע את האמביציות של אנשים, הוא יודע את הנפשות איך פועלות. הנושא של הרצח מהאדם הקודמון, זה בגנים של בני אדם. לא, זה לא בגנים אתה... של בני אדם. זה לא בגנים של בני אדם, אבל זה בגנים. להגיד, אבל אתה צריך להגיד את האמת, בחברה הבדואית זה נמצא הרבה יותר בגנים. להגיד שאלימות היא בגנים של קבוצה מסוימת, זאת גזענות פר-אקסלנס. אין אמירה יותר גזענית מלהגיד, אלימות היא בגנים של החברה. עכשיו, האם קלמן ליבסקינו גזען? אני לא נכנס לזה, זה לא רלוונטי בכלל. אבל העובדה שהדבר הזה עובר, הוא לא מושעה, הוא התנצל התנצלות רפה כזאת, הוא לא מושעה. המגיש שלצידו לא עוצר אותו. לא אומר לו, לא ראוי לדבר ככה. הוא לא, הוא לא מפר... לא, הער, הערוץ לא מפרסם איזושהי הבהרה, איזושהי התנצלות. גם אם קלמן ליבסקין אומר, טעיתי, והוא אומר, טעיתי, אפילו היה לי שיח ישיר איתו בהקשר הזה, אני, אני שואל, מה הציבור מבין? מה הציבור מבין מהדבר מה הזה? ואני טוען, הציבור מבין מהדבר מה הזה, שגזענות ושנאה זה בסדר גמור. אתה מדבר על אוזלת היד של המדינה, על מערכת החינוך שהופקרה, על החדשות שזה עובר איכשהו, אבל אני חושבת שאולי יש פה משהו שהוא גם פרואקטיבי. אני רוצה להשמיע לך קטע שאתה בוודאי מכיר אותו, השנה היא 2019, רגע לפני סבב בחירות, נתן אשל, מקורבו ואיש אמונו של ראש הממשלה. ורעייתו. ורעייתו, בנימין נתניהו. מדבר עם גורם מקצועי, שאותו הוא מבקש לשכור כיועץ אז לראש הממשלה, והוא אומר לו את הדברים הבאים, רק נזכיר שזה ערוץ 2 מהזה שחשף את זה, ואני רוצה להשמיע לך את הקטע הזה, ונמשיך משם. למה הם שואלים את התקשורת? למה הם צעקו, הוא אמר, אדוני אכל אותם, אחרי ההחיות? הם שואלים אותו, הם אמרו, להכניס את השנאה הזאת. אימא שמאחדת את המחנה שלנו, אנחנו מסתכלים על המחנה שלנו. ומירי רגב עושה עבודה מצוינת. זאת אומרת, יש אישית מה בכלל לעזוב את זה, היא עושה עבודה מצוינת. אנשים מסיתים, קיצוניים, גזענים ושונאים במהותם, או כאלה שרואים בזה אה, מכשיר, אינסטרומנט כדי להשיג כוח פוליטי, קיימים בכל חברה. גם הבן גבירים והסמוטריצ'ים קיימים בכל חברה, ואפילו הנתניהויים והנתן אשלים שעושים שימוש בשנאה, קיימים בכל חברה. והיה מאוד מאוד קל, ואני חושב גם קצת פחות מעניין מבחינתי, לבוא ולהגיד, הם האשמים, הם הקצינו את החברה הישראלית. והטענה שלי היא ש... לא, אני לא משחרר אותם פה <אז> מאחריות. <הם> <אחר> <אחר> לראש ממשלה ו ו ו ו וליועץ בכיר שלו, יש אחריות, ובטח לשרים בממשלה, יש אחריות גדולה, ובטח שיש לי ציפייה גם מהם. אבל אני טוען, ואני, ואני מפרט לא מעט בספר בנושא הזה, שהאשמה היא לא בהם. האשמה היא לא בהם, בעיניי האשמה הגדולה היא במיינסטרים הישראלי, שמנרמל אותם ומנרמל את זה. במאפשרים למ... ובמנרמלים ובנר... למיניהם. לחלוטין. בוא תזב... תגיד לנו מי הם. יש פה לא מעט אנשים שיש להם, אני קורא להם בספר אנשי הכוונות הטובות. ואני אסביר למה אני חושב שהם אנשי הכוונות הטובות. יש להם תיאוריית שינוי בראש. ותיאוריית, הם באמת לא רוצים חברה שונאת, גזענית, אלימה, קיצונית וכו' וכו'. אבל תיאוריית השינוי שלהם אומרת, אנחנו בעצם נפחית את השנאה ואת ההקצנה ואת הגזענות דרך החיבור לקיצוניים. זאת אומרת, הטענה שלהם היא שהחיבור לקיצוניים יפחית את הקיצוניות. זאת אומרת, הם אומרים, אם אני יושב באותו חדר עם האנשים האלה ואנחנו נדבר והם יכירו אותי ואנחנו נראה שיש לנו אינטרסים משותפים ואנחנו נפעל ביחד באותן ממשלות, אז אני מפחית את הקיצוניות. והדבר הזה הוא הדבר שמשמח בצורה הכי הכי ברורה את הקיצוניים. זה לחם וחמאה עבורם. כי זה וזה... מנרמל אותם. זה לא רק כי זה מנרמל אותם. זה... אני, אני, רוצה, אני, אני עושה פה עכשיו אה, סמינר בפסיכולוגיה חברתית בדקה וחצי, טוב בסדר? טוב שכך, טוב שכך. בשביל זה הבאנו אותך. יש, יש פה סיטואציה קלאסית של יחסי כוח. במובן האידיאולוגי הערכי של, במדינת ישראל, בשני העשורים האחרונים, יש... צד חזק וצד חלש, ערכי-אידיאולוגי. בהרבה מובנים אחרים היחסי הכוח האלה מתבלבלים. אבל הימין הקיצוני, המשיחי, הגזעני, הוא החזק פה. הוא שולט במדינה כבר כמעט שני עשורים. והמחנה, בואו נקרא לו עד הניסיונות להפיכה משטרית, המחנה הדמוקרטי-ליברלי, הוא הצד החלש בתוך הסיטואציה הזאת. לצד החזק יש אינטרס שאומר, אני רוצה לשמר את הכוח שלי, לשמר את הסטטוס קוו, ולשמר את הסטטוס קוו זה דרך להרגיע. אני צריך להרגיע את כולם. איך אני מרגיע את כולם? אני מחבק אותם. אני תמיד מזמין אותם לקואליציה. תחשבו מה נתניהו עשה פה כמעט 20 שנה. הפיכה המשטרית זה, זה טעות דרמטית. הצד החזק אמור תמיד להיות הצד שמחבק, שמנסה להרגיע, כי זאת הדרך לשמר את הסטטוס קוו. הצד החלש צריך להיות כועס. וצריך לרצות לייצר תמיד מהפכות. בישראל, בשני העשורים האחרונים, עד ההפיכה המשטרית, או הניסיונות להפיכה המשטרית, הצד החלש, המיינסטרים הישראלי, הדמוקרטי, מבולבל לחלוטין. הוא מבולבל לחלוטין, כי הוא עדיין תופס את עצמו כאליטה, וכאליטה הוא אומר, אני אחראי על הממלכתיות. נסו לחשוב על כל האנשים שמדברים על ממלכתיות. אני, אני לא אתן דוגמאות, כי אני כל הזמן רב איתם, מאז, שה, מאז שהספר יצא, אבל... אנחנו החלשים, שרוצים לייצר מהפכה, שצריכים לייצר כעס, שרוצים לייצר שינוי, אנחנו מחברים. אנחנו מצטרפים לממשלות, אנחנו מקיימים ארגונים כמו הרבעון הרביעי, תיקון 24, ארגונים שמחברים את כולם, מחבקים את כולם ואומרים, בואו נדבר על ה-80% שאנחנו מסכימים עליהם ונשאיר בצד את ה-20% שאנחנו לא. מה זה ה-20% שאנחנו לא? ה-20% שאנחנו לא, זה הטיעונים שלנו, זה הרצון לחברה שוויונית, סובלנית. כל הדברים האלה, עליהם, עליהם אסור לדבר בחדר. והדבר הזה, הוא מאפשר את ההקצנה. אם אנחנו מניחים שאנחנו כמו... רכב שנמצא כל הזמן על מסלול ההקצנה, כל הזמן, זה הוקטור הטבעי שלנו. אז אנחנו צריכים איכשהו לעצור אותו, לא לאפשר או לא להמשיך דרך הממלכתיות את הסטטוס קוו. <כיו> <כיו> אז יש פה משהו יותר חזק, זה לא רק בואו נהיה ביחד, אלא כל העניין הזה של האחדות. ואתה יודע, לפני חצי שנה, שלושה חודשים לאחר שהתחילה המלחמה, אושר בכנסת, הכנסת ישרה בקריאה ראשונה, את חוק האחדות. שבו הוצע לקבוע יום אחדות, שבו נציין את האחדות, וכוחנו באחדותנו, ו וכל מה שצריך. ואז כתבתי על החוג, ורענתי את פרופ' אסף שרון, שהיה אצלנו בפודקאסט, והוא היה הוא קצת פחות התלהב <laughs> מהעניין מה הזה. הוא אמר לי שמדובר במניפולציה זולה, שחוזרת על עצמה עוד מקום המדינה. ושהימין אין לו שום עניין בפיוס, אבל בכל פעם שיש התנגדות של מחנה השמאל למה שעושים בימין, אז יש ביניהם מי ששולף את הצורך בפיוס. והוא אומר, כך גם היה ר, אחרי רצח רבין, ומתוך איזה רצון באמת של הצד השני אולי להגיד, אני לא יכול להתנגד לפיוס, אני לא יכול להתנגד לאחדות, משתף פעולה עם הדבר הזה, ו, ובעצם אולי מקבע אה, בתוך זה את השליטה של אותן נורמות שלכאורה אמורים לצאת נגדם. להפחית קיטוב בתוך חברה, לייצר מטרות משותפות, לייצר זהות משותפת, זה חשוב. זאת אומרת, אני לא רוצה שישתמע ממה שאני אומר או ממה שאני כתבתי בספר, שאין שום חשיבות לזה שחברה, כדי שחברה תתפקד, לאום, עם, מדינה, איך שלא נגדיר את זה, כדי שהיא תתפקד, היא כן צריכה למצוא דברים שמחברים אותה. היא צריכה למצוא מטרות משותפות, היא צריכה למצוא זהות משותפת, היא לא רוצה להגיע למצב שבו יש קיטוב בתוך החברה שלא מאפשר שיח, או שאפילו מגיע לאלימות. ואנחנו לא מאוד, uh, היינו שם, ואנחנו, uh, uh, והסיטואציה נראית מאוד מאוד קשה גם בהקשר הזה כרגע. אז יש חשיבות לדברים האלה. אבל צריך להבין שהביחדנס הזה, החיבור הזה, ההפחתה של הקיטוב לצד ה... ערך המוסף שכן יש להם בהקשר של מה שדיברתי עד עכשיו, בסופו של דבר הם משמרים סטטוס קוו. ואז השאלה תמיד היא, ואנחנו תמיד צריכים לשאול אותנו, לאן הספינה הזאת שטה כרגע? ואם הספינה שטה לכיוון שאנחנו פחות או יותר שלמים איתו, אז, אז לחבר, להפחית את הכיתוב ולמצוא מטרות משותפות זה מצוין. אבל אם היא שטה לתוך קרחון, אוקיי? אז אנחנו צריכים לעשות כל מה שצריך כדי להזיז. או כדי לשנות את האזימות או את הכיוון שלה, כולל לייצר קונפליקטים פנימיים כדי לייצר שינוי. אני אגיד יותר מזה, אני במשך לא מעט שנים ששאלו אותי פה, עד כמה אתה מוטרד מהכיתוב בחברה הישראלית עד ההפיכה, ההפיכה המשטרית, אני אמרתי, אני מאוד מוטרד, אין פה מספיק כיתוב. חסר פה כיתוב, כי בעצם יש פה צד אחד שהוא דומיננטי, וצד שני שכמעט לא מאתגר אותו, או כמעט לא מאתגר אותו בשאלות המשמעותיות. ואני חושב שכששואלים עכשיו, למה יש כל כך הרבה כיתוב, איך נתמודד עם הסיטואציה, אני אומר, יש כל כך הרבה כיתוב, כי לראשונה, מאז ינואר 2023, יש עוד צד שעלה על המגרש. ערן, בוא ניתן דוגמה. יצאת עם ספר חדש לפני כמה חודשים. אתה מקבל טלפון מהיחצנית של ההוצאה שמבקשים לראיין אותך אצל ינון מגל בערוץ 14. הרבה רייטינג, האם אתה הולך? לא, ברור שלא. למה? בוא נשאל אחרת. אם אני, אם הטענה הכי בסיסית שלי מדברת על אה, לייצר נורמות. אני אעשות, אחד הדברים הכי בסיסיים שאני אומר פה, אני אומר, אנחנו צריכים לייצר נורמות של סובלנות, של שוויון, ו ו ו ולשים אותן על השולחן הזה. אני חושב שלייצר נורמות, זה קודם כל לייצר אותן במעשים. זה להגיד מה אני עושה, מה אני לא עושה, את מי אני מזמין ואת מי אני לא מזמין. עם מי אני מדבר ועם מי אני לא מדבר. איפה אני שם את הקו האדום? איפה אני אומר, יש פה קו אדום שאותו אני לא עובר. עכשיו... יש פה מורכבות, אני רוצה, לה, אני, אני רוצה לשים על השולחן את המורכבות. זאת אומרת, ו, ואני חושב שענת, את העלית את זה קודם, את אמרת, אבל אם השר לביטחון לאומי מייצג, לא יודע מה, היום בסקרים השר המנדטים... לא, לא קשור לזה שהוא מייצג, הוא בעל תפקיד משמעותי. אז, אז אני אומר, יש... הוא אחראי על ביטחון הלאומי. <laughs> Okay, זה אבל... לא אומר שצריך לנרמל אותו. לא, זה לא אומר שצריך לנרמל אותו. אפשר למשל לדווח על מעשיו, אפשר לשאול אותו שאלות okay. קשות, אבל לא ראוי להכניס אותו לאולפן ולהתייחס אליו כמו שמתייחסים לבן אדם נורמטיבי. כי באותו רגע שהושבת אותו באותו כיסא שלפניו ישב אדם נורמטיבי, ופנית אליו וניהלת איתו שיחה באותה דרך, מה אנשים מבינים? אנשים חושבים שמי שמופיע באולפן טלוויזיה הגדרתית הוא אדם נורמטיבי. ככה רובנו חושבים, okay. לא משנה גם מה תגיד עליו הרבה פעמים. ברגע שהוא כבר באולפן, הוא כבר בתוך המיינסטרים. להזכירך, לפני 30 שנה לא הכניסו את כהנא לאולפן, למרות שהוא היה בכנסת, הליכוד יצאו, ש... שמיר, והליכוד יצאו כשהוא היה לנאום על ימי התקפטור. אז אנחנו הכנסנו לא לאולפנים את הכנסים. כל מי שמביא קליקים, והבוסים של האולפנים... שכמובן רוצים רייטינג ובונוסים וכן הלאה, אז השאלה מכרו פה, לנו אז סיפור השאלה שזה פה, נדרש בגלל שאנחנו חברה פלורליסטית. אבל השאלה פלורליסטית. פה אם הנרמול לא החל קודם, כשהוא מונה להיות השר לביטחון לאומי. בו, אפשר באמת לשאול מה חלקה של התקשורת. היה פה שבוע שעבר ג'וש בריינר, ראיינתי אותו בנושא, והוא אמר, אני אכלתי מכף ידו של בן גביר, והוא אמר דבר נוסף, הוא אמר, בניגוד לתזה שלכם של השמאלנים בהארץ, שבן גביר הגיע למעמדו בגלל הזרמים, התת-קרקעים בחברה הישראלית המ אנחנו העיתונאים, ושאלתי אותו איזה עיתונאים, הוא אמר, מאה אחוז מהעיתונאים עסקנו בלקדם את בן גביר. וכשהוא אמר עסקנו, הוא לא התכוון אנחנו המשיחיים, אנחנו המתנחלים. הוא אמר, היה לנו אינטרס אישי, היה לנו אינטרס כלכלי, לדחוף את בן גביר לאולפנים. ואנחנו הבאנו אותו. אז אחד, למה הביאו אותו? הוא הסביר בדיוק, היה אינטרס בעניין. וכאשר הוא כבר מונה להיות, אז מכניסים אותו לאולפן ומתייחסים אליו כאילו כמו, כמו כל פוליטיקאי אחר. כן, אני חושב שזה זה, זה הופך למורכב, זה נעשה מורכב בשאלה האם זה גורם לנו להפסיק לדבר אחד עם השני. ואם אתה שם את הקו, או אם אנחנו מניחים את הקו האדום הנורמטיבי במקום שבו אנחנו מדירים... 10 אחוז, 15 אחוז, 20 אחוז מהחברה הישראלית, ואומרים, אנחנו לא מדברים איתם כי יש להם עמדות כאלה. עכשיו, למה זה קרה? האם זה דמוקרטי מתחת? להגיד דבר כזה? שזה, זה, זה, זה מייצר, אני אומר, זה מייצר הדמוקרטיה מורכבות. הדמוקרטיה צריכה להגן על עצמה. זה מייצר מורכבות מאוד מאוד גדולה. ואני חושב שאני כן, אני כן יכול להגיד, אני אומר דבר אחד, אני יכול להגיד בצורה ברורה. אם אנחנו רוצים להפחית קיצוניות, שנאה, לקדם סובלנות וערכים של שוויון וכו', זה מאבק ולא מעגל של חיבוקים. זו האמירה, האמירה הראשונה. עכשיו דבר השאלה... דבר אחד רק שמפריע לי, גם בדיון הזה פה, ואני אומרת את זה בתור מי שנמצאת בצד הליברלי של המפה הפוליטית, שאנחנו מכסים את השנאה והגזענות, או לפחות בסאב-טקסט, לצד אחד של המפה הפוליטית, לצד הימני. וגם השמאל יודע לשנוא. גם המחנה הליברלי, אם אתה יכול לראות מה אומרים על המשיחיים, מה אומרים על החרדים, זה גם דברים שבעצם לא מאפשרים שיח. אז אני חושבת שכמו שאמרת אולי בהתחלה, השנאה היא מכל גווני הקשת הפוליטית. אני לא מקבל. אני לא מקבל. יש צורך... הייתה פה מפלגה שבמהות שלה הייתה נגד החרדים. יש צורך כל הזמן לייצר סימטריה. זה חלק מהביחדנס, זה להגיד כל הזמן סימטריה. אני לא אומרת שזה סימטרי. זה לא מתיישב עם הנתונים, זה לא סימטריה. אני אומרת שזה קיים. לשמאל הקיצוני, וגם הפעולות אינן דומות. הסימטריה הזאת זה הניסיון של מה שערן מדבר, הממלכתיות הזאת שבעצם מנרמלת את השנאה. אבל אז אני רוצה לשמוע אז את ערן. לא, אז אני רוצה לשאול אותך, אפרופו הוויכוח הזה, כשגיא הוא כדרכו מאוד נחרץ, האם לא נכון לומר ששנאה מגיעה מכל הכיוונים? אז אני אגיד, אני אגיד שלושה דברים. אחד... יש שנאה גם בימין וגם בשמאל. יש שנאה בשמאל. גם במחנה הדמוקרטי יש שנאה, ואנחנו, ואנחנו יודעים את זה, ואני חושב שזה לא, לא יפתיע. דרך אגב, אני נותן בספר דוגמאות לשנאה גם, גם ממנהיגים, שמנהיגי מרכז-שמאל, נגדיר, נגדיר את זה ככה. זה, זה אחד. הדבר השני שצריך להגיד, הוא, ש, הוא שאני חושב שיש לא מעט מחקר, גם בישראל וגם במדינות אחרות בעולם, שמפריך את הרעיון הזה של הסימטריה. זאת אומרת, זה שיש, זה שיש שנאה בשני הצדדים, לא אומר שיש אותה שנאה אתה בשני הצדדים. הצד הימני שונא יותר לפי המחקרים שלך? חד משמעית, לא המחקרים שלי. אני, אני, זה, זה, לא, זה לא המחקר שלי, אבל יש, יש סדרה מאוד מאוד ארוכה של מחקרים בארצות הברית שחקרה את, את, את השאלה של סימטריה ברמות השנאה ב-64 מדינות שונות, ומראה פעם אחר פעם. את שני הדברים שאמרתי, וצריך להגיד, אחד, יש שנאה בשני הצדדים, ושתיים, יש יותר שנאה בימין משנאה בשמאל. יש לזה הסבר? כן. שהוא? אז אני, אני, אני אגיד, יש לזה שני הסברים. אחד, אחד הוא יותר ערכי והשני הוא יותר פסיכולוגי. ההסבר הערכי הוא יחסית פשוט, זאת אומרת, אם העיקרון של שוויון... שוויון ערך האדם הוא עיקרון שנמצא בשמאל, ברעיון של להיות שמאל, אז גם אם אנשים בא... באוטומט שלהם נוטים לשנוא, וכולם נוטים לשנוא, זה, שבא... זה שהם רואים את עצמם כאנשים ששייכים למחנה שהרעיון השוויוני הוא חלק ממנו, מפחית קצת את השנאה שלהם. זה ברמה הערכית. ברמה היותר פסיכולוגית, שזה החלק שאני יותר מאמין בו בהקשר הזה, יש לא מעט מחקר בפסיכולוגיה חברתית שמראה שימין ושמאל לא נבדלים אחד מהשני רק בעמדות שלהם. אלא הם נבדלים, אני אגיד, בצרכים הפסיכולוגיים הבסיסיים ובמבנה האישיות. חוקר אמריקאי שקוראים לו ג'ון ג'וסט מ-NYU, הוא זה שמקדם את המחקרים האלה ב-20 השנה האחרונות, והוא מראה שאידיאולוגיית ימין נותנת מענה לאנשים שצריכים, הם צריכים סדר בעולם, הם צריכים תשובות ברורות, הם צריכים להימנע ממצבים של אי-ודאות, ואידיאולוגיית שמאל היא הפוכה. ומה שקורה זה שהשנאה... יושבת מאוד מאוד טוב על הצרכים שיש לאנשים שמגיעים מהצד הימני, ופחות על הצרכים של אנשים שמגיעים מהצד השמאלי. שוב, בואו נסייג את זה. כי ב... יש אנשים שעוברים מצד לצד. יש אנשים שעוברים מצד לצד, יש שנאה בשני הצדדים וכו', ועדיין היא קיימת יותר בצד הימני ובצד השמאלי. אני, אני, אני כן רוצה להוסיף עוד משפט. זה אתגר משמעותי לאנשי שמאל או לאנשים במחנה הדמוקרטי-ליברלי לשאול את עצמם איך אנחנו נאבקים. מאבק נחוש על הערכים ועל האידיאולוגיה שלנו, כמו שבעיניי חייב להיות פה, שהוא לא מאבק של שנאה. זאת אומרת שכן המאבק שלנו נבדל או מובחן באופן שבו אנחנו עושים אותו. מהאופן שבו הצד השני נאבק, זה לא פשוט. זה אתגר, זה אתגר שהוא אתגר משמעותי. בעצם מאז ארבעה בינואר, בינואר, באמת, המחנה השמאלני שהיה עסוק במסגרת הליברליזם וערכי האינדיבידואליזם, וזה שלא יודעים, לא עסוקים בשאלה של פעולה משותפת, אז הוא בעצם התעורר קצת מתוך איזו שנאה, שפתאום היה אויב. ברור, היה לנו פתאום את רוטמן ואת <אח> זה. אבל אז נשאלת השאלה, האם סביב הדבר הזה אפשר לבנות סיפור חדש, חזון חדש, כיוון חדש, למחנה השמאל, או שאנחנו, אה, המרכז, ככל שיש בכלל שמאל כבר, או שאנחנו בסופו של דבר, אנחנו אה, נופלים אה, למקום שבעצם הימין אה, נמצא בו. אז אני אגיד שאנחנו, ופה אני מתבסס על הרבה מחקר שאנחנו עושים במרכז אקורד, שאנחנו בעצם אה, סוקרים דעת קהל בישראל כל שבוע או כל שבועיים. ואחד הדברים המאוד מעניינים שקרו מינואר 23, הוא שבעצם, ולא רואים את זה הרבה בחברות ברחבי העולם, בעצם, בעצם נוצר פה... ריסטרקצ'רינג uh, של המערכת uh, הפוליטית בישראל ברמת ההזדהות הסובייקטיבית של אנשים. זאת אומרת, אנשים, אם לפני ינואר 23 היינו שואלים אנשים, איך אתה מגדיר את עצמך פוליטית, היינו מקבלים בין 8 ל-12 אחוז שהם שמאל, 30-35 אחוז מרכז והשאר ימין. זאת ההגדרה הסובייקטיבית. מינואר 23, אנחנו, uh, לפחות במוח של אנשים, הם כבר לא מדברים על ימין ושמאל, הם מדברים על מחנה דמוקרטי-ליברלי אל מול מחנה שמרני-לאומני. ואנחנו מקבלים ממש מבנה חדש של המערכת. זאת אומרת, יש לנו היום, אני אתן שתהיה אינדיקציה, בחברה היהודית, וזה, וזה uh, קבוע מינואר 23, בין 60 ל-65 אחוז מהיהודים בישראל מגדירים את עצמם חלק מהמחנה הדמוקרטי-ליברלי. זה ממש שינוי דרמטי ב ב בהגדרת הזהות הפוליטית של אנשים. איפה אני, אני מאוד מסכים איתך, גיא, במה שאמרת? הם יודעים להגיד מצוין מה הם לא. ממש להגדיר בצורה, הקונטרסט הוא מאוד מאוד ברור לגבי מה הם לא. הרבה יותר קשה להבין מה מחבר את כל ה... אתם יודעים, זה מצביעי ליברמן היא מצביעי מרצ, זה מצביעי <אח> הרבה <אח> יותר לפעמים קשה... לפעמים גם מצביעי בנט. כן, זה, זה מאוד מאוד קשה להבין מה כן, כן, אבל כל עוד יש מחאה ברחובות, כל עוד יש ממשלה שהיא דגל, דגל אדום או שחור, או איך שנגדיר את זה, כל כך משמעותי מול העיניים שלהם, אז מאוד מאוד קל למחנה הדמוקרטי-ליברלי, אה, אה, קל יחסית, ל, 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 להתחבר, ובמובן הזה זה שינוי שהוא באמת שינוי מאוד דרמטי. תשמע, ממש קצת אחרי אוקטובר 7, הופיע אה, בהתחלה בערוץ 14, אחר כך הוא מופיע בכל מקום, אדם בשם אליהו יוסיאן, ואמר שצריך למחוק את כל העזתים. אה, אני ראיתי אותו בהופעה הראשונה שלו ב-14, אחרי יומיים כבר ערוץ 12 ראה שזה מביא רייטינג ומיד הכניס אותו, והוא הפך להיות מין כוכב שאתה שומע את הרעיונות אה, שלו. ואפרופו נרמול, אני הסתובבתי בקרב חבריי ומכריי ומוקיריי ואמרתי להם, אתם ראיתם את האיש הזה. ואז התחלתי לשמוע מאנשים שחשבתי שהם איתי במחנה, אני לא אגיד אינדורסמנט שלו, אבל uh, הרגשתי את השנאה המטורפת והיוקדת בכיוון של בוא נמחק את uh, עזה. ואז ממש ראיתי מה זה לנרמל. איך זה שאתה אומר כמה פעמים את הדבר הזה באולפן? ברגע אחד יש לך מצביע מרץ שמסביר לך שצריך להתנקם בעזה. אז זה ישב על האירועים של ה באוקטובר, גם. כן, אז אני עובר למחנה של ענת בנושא הזה. אני חושב שהוא התלבש על הסנטימנט הציבורי ולא ההפך. אני חושב שמה שקרה פה אחרי ה באוקטובר, אתם יודעים, אנחנו מגדירים את זה בכל מיני שמות בפסיכולוגיה חברתית, ראלי, איראונד אפלג, קונסרבטיב שיפט, ברגע שאנשים מרגישים שיש איום אמיתי על החיים שלהם, והיה איום אמיתי על החיים שלנו גם ברמה האינדיבידואלית ברמה הקולקטיבית, אנחנו לא יכולים, נגיד זה בצורה לא אקדמית, לא יכולים לשחק משחקים. וכשאי אפשר לשחק משחקים, אין יותר מורכבויות ואין אפור, יש שחור ולבן, או שאתה איתי או שאתה רוצה להרוג אותי. ואם אתה רוצה להרוג אותי, אתה עם האחר, ואם אתה אחר, עם האחר. כולם אותו דבר. וגם צריך לזכור שנכנסו תושבים עזתים, לא כולם היו מחבלי חמאס, היו תושבים שניצלו את ההזדמנות ונכנסו, וחטופים שחזרו אמרו שלא היו שם בלתי מעורבים. זה תרם וליבה את כל הדבר הזה. אבל הכי. אני חושב שזה... זה... כבר חלק מהמהלך שבו אנחנו באופן סלקטיבי בוחרים את האינפורמציה שאנחנו mm. רוצים לראות או לא רוצים לראות, כדי שתתיישב טוב עם הנרטיב שלנו. והנרטיב שלנו, אני, אני, אני מנסה להגיד, הנרטיב המיידי, בחודשיים, שלושה הראשונים, הוא נרטיב מאוד אדפטיבי. זה מה, זה מה שחברות צריכות לעשות כדי לשרוד. ערן, בואו נדבר על uh, המנוע הגדול ביותר לטעמי של שנאה בעשר שנים האחרונות. טריליון דולר של אינטרסים כלכליים ללבות אה, שנאה. רשתות חברתיות, איפה הן במודל שלך? לקח לך איזה 45 <laughs> דקות להגיע לשם, <laughs> גיא. ישבתי כן. אחרי 10 דקות כבר, זה יעלה האירוע הזה. אז, אז אני אגיד שיש פה, פה אה, שני היבטים לסיפור של רשתות חברתיות. אה, אני חושש... עכשיו, אני חושש בכלל, אבל אני חושש שההיבט שמעניין אותי הוא פחות ההיבט שמעניין אותך, אבל אני, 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 אספר, אני אספר עליו כי אני חושב שהוא מעניין. רשתות חברתיות הן מכתבות, וזה, וזה מאוד ברור. אני, אני, אני שנייה הייתי את ה-two sense שלי, זאת בשביל להגיד שהחברות הגדולות עושות uh, רווחים... לא, לא, הוטילים, זאת לא הייתה השאלה לא, לא, לא שלי. אתה... זה, זה פחות מעניין, לא, אבל לא, אני רוצה, נכון, פחות מעניין לא, מהצד ברור, שלי. ברור, אבל ברור. אבל אני רוצה רגע yeah. להביא את הצד שלי. אנחנו עושים לא מעט מחקר בשנים האחרונות uh, בהקשר של רשתות חברתיות. לאו דווקא על האלגוריתמים ועל מה שמגיע מלמעלה, אלא דווקא על ההתנהגות האנושית בתוך רשתות חברתיות. אני אתן קרדיט כי ראוי, מי שמוביל את הפרויקט הזה זה עמית גולדנברג, שהיה דוקטורנט שלי והיום פרופסור בהרווארד, והוא מראה דבר מאוד מאוד מעניין. הוא מראה... שיש דבר שכולנו יודעים. אנחנו יודעים שאנשים רוצים להתחבר לאנשים שדומים להם בתוך הרשתות החברתיות, וזה מייצר את האקו eco chambers וכו' וכו'. זאת אומרת, ככל שאתה יותר ימני, אתה מנסה להרחיק מעצמך בתוך הרשתות אנשים שהם מהצד השני של המפה הפוליטית, ולקרב אנשים שהם מהצד שלך, וזה, אנחנו קוראים לזה הומופילי, אבל זה לא, אין בזה, זה, זה לא תופעה מאוד חדשנית או מעניינת. לא, תופעה היא מאוד חדשנית, כי זה לא שאנשים רוצים, אנשים, 99% מהאנשים לא מודעים לזה. שמה שהם רואים ברשת זה אלגוריתם וזה לא בחירה שלהם. מה שאני מנסה להגיד הוא שיש פה שתי שכבות. הוא שיש פה אלגוריתם... שללא ספק משרת את מה שהחברות רוצות לשרת, ועליה יש התנה... ועל השכבה הזאת היא שכבה של התנהגות אנושית. וההתנהגות האנושית קודם כל אומרת לנו, ואנחנו מראים את זה במחקרים, בואו ננסה למצוא את האנשים שדומים לנו כמה שיותר, וזה כבר מהלך שמקרב אותנו להקצנה. אבל הדבר השני שאנחנו רואים ברשתות החברתיות בשנים האחרונות, ויש לנו לא מעט מחקר על זה, הוא שאנשים לא רק בוחרים את מי שדומה להם, הם תמיד לוקחים, זה כמו, נקרא לזה, משווה ומעלה. זאת אומרת, מה שאנשים עושים, הם בוחרים את האדם שדומה להם, אבל קצת יותר קיצוני מהם. זאת אומרת, הם תמיד עולים בדרגה אחת אל מול האנשים שדומים להם, ותנסו לחשוב איזה ספירלה של קיצוניות הדבר הזה מייצר. אם אני כל הזמן מנסה להיחשף למידע שהוא דומה לי, פלוס אחד, ואז דומה לי, פלוס עוד אחד, ואז דומה לי, פלוס עוד אחד, ואנחנו בעצם במהלך מתמשך של הקצנה בתוך הרשתות, שיש לו גם אלמנטים כלכליים ויש הרן, לו גם אלמנטים בינתן פסיכולוגיים. ערן, בהינתן בזה שברוב העולם אנשים מבלים ב עם הסמארטפון שלהם בין שעתיים ביום ל-18 שעות ביום, ובהינתן איך שהאלגוריתמים עובדים, מה הסיכוי שלך ושל חבריך שיצאתם למסע להקטין את השנאה ואת הקיטוב? כאשר הרשתות החברתיות הן כל כך דומיננטיות ב... בחיינו. <אח> אני חושב שעד היום, או עד השנים האחרונות, אנחנו פשוט לא היינו במגרש. אנחנו פשוט לא היינו במגרש. אנחנו הנחנו שאפשר לתת לדינמיקה, גם הדינמיקה החברתית וגם הדינמיקה ברשתות החברתיות, לעבוד בצורה יחסית חופשית, ולא הבנו. שאם ניתן לדבר הזה לעבוד בצורה יחסית חופשית, אנחנו נלך למקומות מאוד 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 קיצוניים. עכשיו... רגע, אתה צריך לחדד את מה שאמרת, כי... מה שאתה אמרת לנו הוא שלא היינו במגרש, אבל כשאתה אומר כניסה למגרש, זה לא אומר שגם אנחנו ניכנס לרשתות החברתיות ונביא את הרעיונות שלנו, כי זה חוזר לשיטה שממנה התרעת בהתחלה, שאנחנו בעצם מנרמלים את הצד השני, אלא אתה אומר כניסה למגרש, זה להגיד, אנחנו צריכים כללים חדשים לאיך עובדות רשתות חברתיות. זה שני דברים שונים. אנחנו צריכים כללים חדשים לאיך עובדות רשתות חברתיות, ואנחנו צריכים גם להיכנס למגרש של הרשתות החברתיות. רגע, אז אתה רוצה להיכנס לערוץ 14 על סטרואידים ולנרמ נכנס לתוך הרשת החברתית, ואתה מתחיל לענות להם, אתה רק מייצר יותר שנאה ויותר נצפות. אתה בדיוק עושה את מה שהיעצת לנו לא, לא אבל לעשות אבל עם ערוץ 14. אבל צריך להבין שהרשתות החברתיות, אתה יודע, אמר לי את זה סטודנט שלי שכבר מסתכל עליי כדינוזאור לפני כמה זמן, הוא אמר לי, אתה חושב על הרשתות החברתיות כעוד איזה מקום שמדי לא, פעם... לא, לא, הכל קורה שם, שם. זה החיים. זה החיים, שם אנשים נמצאים מהבוקר עד ארץ, ואם תגיד, אנחנו לא נכנסים לרשתות החברתיות כדי לייצר שינוי, לא, אנחנו קובעים אתה, נורמות אתה, אתה חדשות. מבטר, אתה, אבל את הנורמות צריך, צריך לייצר גם טופ דאון וגם בוטום אפ. זאת אומרת, גם דרך האלגוריתמים והחברות עצמן, וגם... דרך התוכן, אתה יודע, יש לי חברים טובים בלא מעט מקומות, פסיכולוגים חברתיים, שעובדים המון המון שנים על השאלה איך מפחיתים, או איך הולכים... כלומר, ולה... אתה חושב שאתה נכנס לטוויטר ואתה עונה לינון מגל, אתה מפחית קיטוב ושנאה? לא, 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 ממש לא בכיוונים האלה. אני חושב מה? שאני יכול לפתח התערבויות אפקטיביות בתוך הטוויטר, דרך בוטים, דרך התנהלות, אני צריך להיות מעורב שם. דרך מסרים, רעיונות, חוויות שהן אפקטיביות, כדי להפחית שנאה, כדי להפחית תיאוריות קונספירציה, כדי ברגע לא... ברגע שאתה עונה לתיאוריות קונספירציה, האלגוריתם מפיץ יותר את תיאוריות הקונספירציה. מה שאמרת עכשיו, מה שאמרת עכשיו הוא תובנה מחקרית. אנחנו יודעים את זה. אנחנו יודעים שאתה לא עונה לתיאוריית קונספירציה בזה שאתה מזכיר אותה, כי ככה היא תופץ בצורה יותר משמעותית. אבל יש גם, יש גם תשובות לגבי, אז מה כן עושים? ואיך כן, למשל, יש ספרות מאוד אה, אה, עשירה על איך מייצרים חיסון אל מול דיסאינפורמציה. והדבר הזה נעשה דרך הרשתות. אתה מאמן אנשים. אתה מניח שרוב האנשים, שוב, אני מניח, שרוב האנשים רוצים לראות מידע שהוא אמיתי, שרוב האנשים לא רוצים להסתובב בסביבה שהיא שונאת וקיצונית כל היום, אתה מניח שלאנשים כן יש מוטיבציות, שהן מוטיבציות בסיסיות, בסיסיות, אין להם את הכלים. <אף> אני רוצה, אז באמת לקראת סיום, לנסות להיות קצת אופטימית. אנחנו משתלמים לעשות את זה, זה הכלל פה בפודקאסט. בסיום, אנחנו אופטימיים. זה כלל שגי, אופטימים. שהוא בן אדם מאוד אופטימי. נכון. אפשר להתווכח על זה לפעמים, גל. לא, מה פתאום. אז אנחנו רוצים לסיים, ואני רוצה לשאול אותך, מה בכל זאת אפשר לעשות? אתה יודע, אתה כותב גם בספר שאסונות גדולים או טראומות דווקא מביאים לשינוי בסופו של דבר. החברה הישראלית, כמו בהרבה דברים, הולכת... בשלוש מאות קמ"ש, או רצה ב-300 קמ"ש, מה שנקרא. ואם בדרך כלל כשאנחנו מסתכלים על חברות שעוברות טראומה כל כך גדולה, אז אנחנו רואים הקצנה מאוד גדולה מיידית, שנה, שנתיים, שלוש, שנאה, אה, אה, גזענות, לעולם לא יהיה שלום, וכו' וכו' וכו'. ואחר כך... חמש, שש שנים אחרי הטראומה. הסכם שלום עם מצרים. נכון, רואים איזושהי התפכחות או איזושהי מחשבה מחודשת. מה שאנחנו רואים בחברה הישראלית בחודשים האחרונים, וזה לא בשבועיים האחרונים, זה בשלושה, ארבעה חודשים האחרונים, זה שכאילו שני הדברים האלה קרו ביחד. וכשמסתכלים על נתונים... זה כמעט לא מסתדר. זאת אומרת, נהיינו חברה יותר גזענית, יותר שונאת, פחות מאמינה בשלום, מצד אחד, כל מה שהייתם מצפים, ומצד שני קורים לא מעט דברים שלי נותנים המון המון תקווה. אני אתן לכם שלושה, שלוש או ארבע אינדיקציות. אחת, רמת תחושת הדחיפות ליישב את הסכסוך הישראלי פלסטיני עלתה פה בכמעט 60%. אחוז. ברור, היא לא הייתה קיימת קודם. זאת אומרת, קודם. לפני 7 באוקטובר אנשים אמרו, לא יהיה פה לעולם פתרון, זה גם לא מעניין אותנו, זה לא כל כך חשוב. היום הם אומרים, חייבים לעשות משהו וחייבים שהוא יהיה. מה. אחד, שתיים... ליישב אותו בדרכים בדרכי, כן, מדיניות. כן, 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 okay. כן. זאת נקודה אחת. נקודה שנייה שאנחנו רואים, ואנחנו רואים אותה בצורה אה, אה, מאוד מאוד עקבית, עוד, עוד מלפני ה-7 באוקטובר, יש היפרדות או הפרדה של האסוציאציה שהייתה פה עד, שהייתה פה עשרות שנים, בין הרעיון של ימין לבין הרעיון של ביטחון. זאת אומרת, רוב הציבור הישראלי היום, עמוק לתוך הימין, אומר... האידיאולוגיה והפוליטיקאים הימניים לא מסוגלים להביא לנו ביטחון. ההתנחלויות פוגעות בביטחון. השרים של... כמה שלום... אחוזים אומרים ההתנחלויות הס... פוגעות בביטחון? כמעט 70. ומא... וואו. כמעט 70. השרים <פטימי> שלנו... טימי או לא? ג'ורג'ינה. השרים שלנו לא קומפטנטים, הם לא מסוגלים לקבל החלטות. לא... עכשיו, זה, זה, זה מעוגן במציאות, אבל זה, אבל זה שאנשים... יש להם את ההכרה הזאת, תוך כדי שהם הפכו ליותר לי קיצוניים, זה סופר מעניין. במילים אחרות, סמוטריץ' באמת בעיצומו של מהלך של השתלטות עוינת, בלי שיש לו שום אלקטורט אמיתי במדינה. ממש, אתה רואה את ממש. זה בסקרים גם. כן. ממש. והדבר השלישי שקורה, והוא ממש מעניין, כשאנחנו שואלים אנשים היום, עד כמה, באיזו מידה אתה תומך בשתי מדינות לשני עמים, אה, שלום וזה, אתה מקבל בערך תמיכה של בין 25% ל-30%. אחוז. אבל כשאנחנו שואלים אנשים, לצורכי ביטחון, כדי להשיג ביטחון אמיתי למדינת ישראל, באיזו מידה אתה תומך? בהסכם גדול. מדינות ערב מתונות, ארה״ב ומדינה פלסטינית, יש רוב משמעותי בחברה הישראלית שתומך ברעיון הזה. כשאתה ממסגר את השאלה האחרת, אז... כשאתה מסתכל רק על האינטרס שלנו, ולא חס וחלילה שאנחנו דואגים לאינטרס יותר רחב, אז יש רוב בציבור לפתרון מדיני ולמדינה פלסטינית. יש רוב בציבור לפתרון מדיני, יש רוב משמעותי בציבור, וענת אמרה את זה קודם והיא צודקת, רוב משמעותי בציבור שאומר, רק שילוב בין כוח צבאי לפתרונות מדיניים יביא לנו ביטחון, ומכיוון שאת הציבור הישראלי, ובצדק הרי, כל מה שמעניין זה ביטחון, אז בדבר הזה בעיניי יש פתח משמעותי לתקווה. כאן נסיים, לא נמשיך, כי זה היה כל כך אופטימי. פרופסור ערן הלפרין, תודה רבה שבאת לאולפנינו. תודה רבה. איזה שיר שמים לסיום? וואו, שיר אנטי שנאה או שיר של שנאה? מה נבחר? לא יודעת, דן בחר שירים לא רעים, אז... דן, יש לך רעיון לאיזה שיר שקשור בשנאה ובכיתוב? לא, באהבה. אה, באהבה דווקא. שבת אחים גם יחד. אוי אוי. תמיד אני מציעה שירים לראות. חס וחלילה, שבט אחים. את תשבי עם ינון מגל באולפן. לא אנחנו. בסדר, עד כאן המרקרים להשבוע, אם אהבתם את הפוסטקאסט, אל תשכחו להירשם בחנויות הפודקאסטים של אפל, ספוטיפיי ויוטיוב, מכונות הקיטוב והשנאה. לא סתם. Uh, תודה רבה לאמיר פקטור, המפיק שלנו, תודה רבה לדן ברומר, העורך האגדי של הטקסט, של הוויס ושל המוזיקה. תודה לך, ענת, שהגעת לאולפן. מה זאת אומרת שהגעתי לאולפן? אני מגיעה לאולפן כל שבוע. שבוע שעבר לא היית פה. שנגיד בחופש. נדבר על זה שבוע הבא. להתראות שבוע הבא. יש מי אהבה והיא תתעורר ותיגע. יש מי אהבה והיא תנצח. יש אהבה והיא תתעורר ותיגע. יש מי אהבה והיא תנצח. יש בי אהבה